בא? אגגה. איפה גוגי? איפה גוגי? גוגי! גוגסטר. גוגסטר, לאן את הולכת? מתחווה לי? מה יש לך ביד? אבן קטנה? דוגי תיזהרי, את מגיעה לקצה. מה עושים שמגיעים לקצה? מסתובבים? נכון, מסתובבים. את יודעת למה את לא מתחלקת היום? כי חם. דוגי לא בפה. דוג. נותנת לאמא? יופי. אולי תראי לי איך את הולכת קצת? יופי. דוג דיג דוג דיג דוג דיג דוג דיג דוג דוג דיג דוג דיג דוג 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 דוג. תסתכלי אליי. היי, יפה אחת. לרדת להסתובב, להסתובב. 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 איך מסתובבים? קודם יורדים עם הרגליים, נכון? יופי. יופי. עכשיו בואי לאמא. בואי לאמא. לא, לא עם אבן בפה. בלי אבן בפה. פשוט בהליכה על הרגליים. בואי לאמא. דוג. ביי ביי דוג. ביי ביי. תעשי ביי ביי. Bye. And Doog is gone.